שלום חברות וחברים, כאן בועז פארה, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-28 ביולי 2016, בוקר שמתחיל עם ירח בשור במשולש ליופיטר משושל לחירון, בוקר לכיף, בוקר לשמחה, בוקר לריפוי, בוקר להתגברות, בוקר להליכה קדימה. לא בוקר טוב להחלטות הרות גורל, יש גם מרובה למרקורי בשמיים, והחל מהשעה 3, הרבה יותר, מזג האוויר הרבה יותר קיצוני, אנחנו יכולים להתעצבן הרבה יותר בקלות ולהיכנס לחיכוכים או למריבות, יש מולות למרס, לשים מאוד לב לעצבים שלנו אחר הצהריים עד הערב. הרי אנחנו הופך להיות שחור בין השעה 7-9:30 ואז הוא נכנס לתאומים, מביא איתו הרבה אנרגיה מוחית והרבה תנועה מהירה קדימה. עדיין צריך לשים לב, לא להיות תקועים על רעיונות, לא לרצות יותר מדי, מהר מדי עכשיו, לדעת לדחות סיפוקים ולדעת להתפשר, זה מאוד חשוב גם בערב וגם בלילה. אז שיהיה לנו יום מצוין ותודה שהקשבתם, ומי שרוצה או רוצים ללמוד איתי אסטרולוגיה התפתחותית, מוזמנים ליצור איתי קשר בשקופית לאחר הסרטון. הקורס שלנו מתחיל ב-3 לאוגוסט. להתראות.